באמת יושבים כבר כמה ימים, ולא יודעים אם זה נכון או לא, ורק אתה תוכל באמת להפריח את זה. זה נכון שהיא ביקשה ממך, שלא נדע, אני גם לא רוצה לדבר על זה, ביום האבל שלך, הלוואה של 1,000 שקל? אני אענה לך. לא, היא ביקשה, ורד ביקשה, לא. לא. למה את מעלילה? את לא מבינה שזה אסור? אני לא נותן לה לדבר עכשיו, אני שואל אותך. אני נשבע במנוחתה של אמי, שלעולם, לא הפעם, לעולם, היא לא ביקשה ממני, לא בשבילה ולא בשביל לירז. אם נתתי מרצוני החופשי, באהבה. אז הם לא ביקשו, פשוט התנדבת לתת להם 1,000 שקל? כן, בכיף. סתם ככה? אתה יודע כמה אלפים אני נותן בחודש? הלוואי שיהיה לך בריאות, הלוואי שיהיה לך בריאות, באמת. קודם כל חיים שלי אתה, שרק תיתן, שתדע רק לתת. אבל כאילו סתם ככה אמרת, בואי קחי 1,000 שקל משום מקום? כן. עכשיו אם יש פה בנות או גברים... אז אני אגיד לך מה רוני, אני אוהב אותך, מעריך אותך, פה אני לא מאמין לך. זה לא נשמע אמיתי, לא לי ולא לאף אחד אחר פה, שבן אדם סתם יבוא ויגיד לך, כך רוצה 1,000 שקל מתנה? בוא כך, ביום האבל של אמא שלך. ואני אומר את זה ממקום טוב, כי אני מעריך אותך, ואני הבן אדם אמיתי. לא יכול להיות שתקום בבוקר, ותגיד סתם למישהי, בואי קחי 1,000 שקל. אין בזה היגיון, אין בזה שום עניין, אני לא רואה את זה קורה, נכון? אתה כנראה נותן אלפי שקלים בחודש, אבל אנשים מבקשים ממך, ואנשים שצריכים כנראה. אבל סתם לקום בבוקר להגיד לה, שומעת, בואי תאספי 1,000 שקל ביום הלוויה של אמא שלי. אבל זה לא היה ככה, זה לא הייתה הסיטואציה. לא נשמע לי הגיוני, רוני, לא נשמע לי הגיוני. זאת לא הייתה הסיטואציה. אז בואי תסביר לי מה הסיטואציה. הסיטואציה, ישבנו בחדר, אני, ורד, עוד איזה 5 חברים לפחות. ואז היא ניהלה את השיחה, אמרה לה, תקני לי בדרך סיגריות, ותקני פטל, כי אין לנו כלום בבית. אז אני מנימוס שאלתי אותה, למה אין? היא אמרה, כי אין לה כסף. אז הצאתי 1,000 שקל ונתתי לה, מה חריג בזה? זה, אתה רואה? ככה אני אוהב אותך, רוני. עכשיו האמת. זה מצוין. אני אף פעם לא משקר, רביץ', שתדע, אם פעם תתפוס אותי בשקר, תקרא לי מלשין. אתה גבר של החיים, וככה... אין לי מה לשקר, על מה לשקר. לעולם היא לא ביקשה ממני, אני בעם שמבקש ממני, אני אדרבה. לא רק שלא נותן לו, גם מתאהב אותו. צודק, אז זה מה שנקרא בז'רגון שלנו, הצעירים, לא המבוגרים, מניפולציה רגשית. הם עשו לך מניפולציה רגשית, אני אביא פטל ושתייה ודברים, פשוט אין לנו בבית. לא, אבל אתה לא מבין, אני מבין. שנייה, חכה, תן לי לסיים. שאם זאת הייתה מניפולציה רגשית, היא יכלה לקבל הרבה יותר, הרבה. אני בטוח. הרי היא לא טיפשה, היא יודעת שרוני יש לו לב רחב, ואי אפשר לבכות ליד רוני, אז היא הייתה יכולה לקבל הרבה יותר. נכון, אבל בגלל שזה היה באירוע רגשי שלך, שלא נדע ואמרנו שכולנו משתתפים בצער, אז זה היה 1,000 שקל חווה כאילו שרצתה לקחת, בוא נגיד את האמת, לוורד לא חסר כסף. הבית שלה ריק לא בגלל שחסר כסף. נכון? אנחנו לא דיברנו על ורד, אז על מה דיברנו? על לירז. הכסף הלך ללירז, אני לעולם לא נתתי שקל לוורד. אני מוכן ללכת, לשים מכונת אמת. אז עוד יותר, על אחת כמה וכמה, אין שום צורך להשמיע לידך את העניין שללירז אין אוכל ושתייה בבית, ושהיא צריכה 1,000 שקל, אוקיי? אז בסדר, אני הבנתי, אני לא טמבל, אתה לא טמבל, ואני חושב שעוד 280 איש פה לא טמבלים. הבנו, המניפולציות שהם עושים לך, הם דברים שאנחנו עושים בכיתה א', ב', מניפולציות רגשיות זולות. וואי, אני רוצה להביא לך פטל, אבל אין לי בבית, כי הבית שלי ריק. אז אתה בן אדם עם לב טוב, תיתן מן הסתם. אני לא יודע למה הוא אמר שהוא לא מביא לכסף. אני ראיתי כמה פעם. אז למה אמרת עכשיו, רוני, שסתם הבאת פתאום 1,000 שקל בלי לא אמרה כלום, הם השתמשו במשהו. ורד אמרה לך, אין לה מה לאכול, אין לה שתייה בבית, אז כן... ורד לא אמרה לי, אני מספיק אינטליגנט להבין עניין. אבל למה, רגע, כפרה, אבל למה אמרת עכשיו, שסתם פתאום זרקת, הבאת לבד. הרי לא דיברת בשיבה עם לירז. לא דיברת עם לירז.
למה את חושבת שלא דיברת איתה? לא, כי לירז לא נכנסה להלוויה, לא באה כיבדה אותך, הייתה בחוץ שם ולכלכה על ההלוויה וישבה בתוך האוטו. וואלה, כל הכבוד לה, היא חיכתה שעתיים בחוץ, זה עוד יותר קשה מלהיות בחברה. רגע, שנייה. היא חיכתה בחברה בלייב, אל תדאג, היא לא חיכתה לבד. היא הייתה בלייב, היא רק דיברה, למה ב-12 בלילה קוברים? אלוהים ישמור, אסור לדבר על דברים כאלה, מה שהיא אמרה. אפרת שמעה את כל הלייב, אתה יכול להעלות את אפרת. אמת. את אפרת אני לא אעלה גם אם מתפוצץ העולם. בזמן שהיא חיכתה בחוץ לוורד, היא רק לכלכה, רוני. הבנת? רוני, אתה יודע שאני... מבינים שמלחמות זה לא טוב, אתם חייבים להבין את זה, חבר'ה. מלחמות גורמות... הם חושבים שאנחנו בתחרות עליך, אף אחד לא בתחרות איתך. אני באתי ממקום ש... מי אני בכלל? תגידי לי, מה, אתם משוגעות? זה שהן מתנהגות שהן בתחרות איתך, לקחנו לך את רוני. אמרתי, לקחו אותו עטוב בסרט, לקחתם לי את רוני. רוני לא יענה לך, רוני לא רוצה לענות לך, קחו אותו עטוב בסרט. לקחנו לך את רוני, מה, אנחנו בתחרות? אני אסכם לך את זה, אני אסכם לך ואגיד לך שאני לא רואה במלחמות דבר טוב, אני שונא מלחמות. אני בן אדם שרק שיש שלום וענווה ואהבה, ואני אומר לך, תבוא לפה בפנים טובות, תקבל את כולם, תחבק את כולם, כולל את מצדה, רוני. כולל את מצדה, זה בן אדם שאני בעצמי לא אהבתי גם כן, והבנתי שהכל פה זה מניפולציות רגשיות. מצדה לא עשה לך כלום, מצדה אחלה בן אדם, רוני. אחלה בן אדם. אין לך מה... לא, אתה לא צריך, מצדה, אני לא אומר את זה בגלל שאתה פה. אין לך מה לחסום אותו, רוני. הוא הבן אדם על הכיפק, וזהו, תעשה מה שאתה יודע. הוא צריך לכבד את ורד, הוא חייב, לא צריך. הוא לא צריך לכבד אף אחד. מה קשור ורד? מה קשור? ורד היא בת בית אצלי, והוא בן בית אצלי, זה לא ייתכן שאחד יתדבר על השני. שמכניסים לשם בחורות שבאות להרביץ לו, זה לא בת בית, זה חיות. רוני, אם הייתי יודע שהן באות, לא הייתי בא. נכון. רוני, יודע שהן באות לשם? מצדה? אני לא יודע. כי אני הבנתי שהם הפתיעו, שהם דפקו בדלת בהפתעה. הם לא הפתיעו, אני הזמנתי אותן, למה? פה קבור הכלב. אם היית אומרת שהן באות, לא הייתי בא. אני שומרת עכשיו על זכות השתיקה. איזה כלב? אם אתה יודע שהם בסכסוך, זה נקרא משפט, פה קבור הכלב, אתה יודע שהם מסוכסכים, מה אתה מזמין אותם? הוא אצלך בבית, למה אתה לא אומר לו שהם בדרך? למה אתה נותן לו להיות בסיטואציה הזאת? הוא ידע שהם בדרך. לא ידעתי, לא נכון. לא ידעתי. חבר לא עושה ככה. לא הייתי בא, רוני, לא הייתי בא. אני לא אזמן מסוכסכים אליי לבית שיושב מסוכסך. אני לא אעשה כיפה אדומה. נשמה, הוא ידע שהם אצלי. מה פתאום, איך? איך, הם לא היו אצלך, הוא היה אצלך. שמוליק, הוא ידע שהם בדרך, נו די. שמוליק לא ידע, הם הפקיעו. שמוליק לא ידע, שמוליק אמר להם. מה את מבלבלת את המוח? אז אוקיי, אז למה מצד? לא יודעת, די, אתם באמת גולשים. למה מצדה לא ידע אבל? למה לא אמרת למצדה? אתה יודע שהיא עצבנית על מצדה. מצדה גם ידע. לא ידעתי. אם מצדה היה יודע, הוא היה גם והולך בתור גבר, גברי, כי מצדה גברי. נכון. והוא לא בצד הנשי, כמו שאמרת, גבול הנשי, הוא לא גבול נשי. אם יצא לו באינסטינקט, זה לא בכוונה. זה כאב לו, והוא התעצבן על זה. הוא התעצבן שהוא עשה את זה, הוא אמר לי, לינור, זה יצא לי בטעות. זה יצא לי באינסטינקט, אני לא אחד כזה. לא, אבל לינור, אתה דפק לו את הטלפון? לינור, הקטע עם הנשי הוא מתכוון בגלל שהוא לבש כאילו... יש לו תמונה עם תחתונים וכזה, הוא קצת עומד נשי. אולי לזה הוא התכוון. רוני, רק תעשה דבר אחד, אתה יודע, אני לא... תעשה רק מה שטוב לך, רוני, אף אחד לא נכנס לך לחיים האישיים שלך, ואל תיתן פה לאנשים להשתמש בשן שלך. אל תיתן פה לאנשים להשתמש בשן שלך. וואי, אם היא צועקת, אי אפשר לדבר איתם. וכשתעשה מה שטוב לך, אחי, אני סומך על השיקול דעת שלך. אתה בן אדם עם יותר ניסיון כנראה מכולנו פה. אתה בן אדם אינטליגנט, אני מחזיק ממך סופר חכם. זה מה שאתה חושב, רק תשים לב, אם כולם אומרים לך א', ב', ג', תשים עין, אחי. שים לב. אתה יודע מה אומרים אצלנו באמריקה? If it walks like a duck,
and it's talk like a duck, it's probably a duck. It's duck. כן, נו, אז אתה יודע. אתה מכיר אותי, רוני, אתה לא מכיר אותי הרבה זמן, אבל אתה יודע שבן אדם לא פרייר. אני בן אדם חד, בן אדם אינטליגנט. אם אני רואה דברים מהצד, אני יכול להגיד לך, יש משהו שם יש משהו שם בדברים שהם אומרים לך. יש משהו. דברים שם לא מסתדרים לי לא רואה לנכון סיבה שאתה תיתן כסף לאלירז או לוורד, זו החלטה שלך, אף אחד לא יגיד לך מה לעשות. כסף שלך, אבל סופו של יום לא נעים לראות בן אדם מנוצל. אני גם זה העניין שאני לא מרגיש מנוצל. זה כבר טוב. בסופו של יום, לא, זה אני לא דואג, איציק, עזוב. אני לא דואג. בסופו של יום יש שם בחורה מניפולטיבית מאחורה, בשם לירז, שלכלכה עליך. הוא מחליט על עצמו, הרבי, בסוף הוא מחליט, הוא ילד גדול. לכלכה על ורד, לכלכה פה על כולם, ועכשיו היא כאילו חברה אליכם כי המצב הכלכלי שלה לא כזה טוב. אז קח את זה בחשבון. אני בטוח שהכסף הזה לא יהרוג אותך, אבל פשוט הוא הולך למקומות לא טובים. נכון, אני מסכים עם בר גם, למרות שהיא גם כן טעתה לו פעם ולא פעמיים, אבל לירז בחורה מזעזעת. אני ראיתי ושמעתי עליה דברים, על פשעים שהיא עשתה, על מקומות שהיא עבדה בהם מפוקפקים, על אנשים מניפולטיביים שהיא פעלה איתם לעשות תחבולות פה על אנשים. אז אני לא רואה אותה כבחורה תמימה, אני לא רואה אותה כבחורה טובה. אני חסמתי אותה והתרחקתי ממנה, ואני ממליץ לכל אחד ואחד מכם, תיזהרו מהבחורה הזאת. היא מנסה לשרוד את החיים, והיא משתמשת במניפולציות שלה, כאילו זה יגרום לה עוד חודש, עוד חודשיים, והיא לא תצטרך לעבוד. אין מה לעשות, הבחורה הזאת צריכה לעזוב את הטיק-טוק וללכת לעבוד. כשיהיה לה כסף, שתחזור ותעשה כל מה שבא לה. כל מה שבא לה. אני לא קורא להעיף אותה מהטיק-טוק. אני קורא שהיא תמצא עבודה, ואז שתחזור לטיק-טוק. אבל אני אוהב אותך, רוני, וואלה, אני אוהב אותך. אל תחשוב את מצדה, מצדה אחלה גבר, רוני. אחלה גבר. בצד החבר שלי, אני לא עכשיו הולך איתו מלחמות. אז למה? אני אומר שהוא צריך להתנהג כמו גבר. אז למה היא אומרת לי שאתה חוסם אותו ואתה לא תדבר איתו יותר? למה? כי הוא צריך להתנהג איתה יפה. אבל לא לחסום אותו, רוני, לא לחסום אותו. אתה יכול לשבת לדבר איתו כאילו הבן שלך, ולהגיד לו בצדה, הבת שלי, יש לי בנות, בדיוק על הטבול. כן, נו, אז תדבר איתו ככה, לא לחסום. זה דברים שרק... אמרת לי, רוני, ושאפת אותה מהבית, באת, אמרת לי ככה וככה, ולכלכת עליה בעצמך. אוי. מה שלי מותר לך אסור, בורי. ואני לטובתך. אני יודע שאתה לטובתי, אז אני מבקש ממך, אל תהיה לטובתי. אל תהיה לטובתו, למה לא, אני ילד גדול, יודע להסתכל. שאני רואה שמנצלים אותך, ואני מהצד רואה שמנצלים אותך. תן לו, ילד גדול. הוא מעריך את אלה שמכבדים אותו, הוא מעריך את אלה שדורכים עליו לצדה. מכבדים אותו ואוהבים אותו ובאמת מכבדים אותו ונותנים לו את הכבוד המקסימום, הוא לא מעריך, אבל אלה שדורכים עליו ומלכלכים עליו ועושים עליו שיימינג, הם הכי חמודות בשבילו. זה העולם הזה, תעשה טוב, תקבל רע. תהיה רע, יאהבו אותך יותר, זה העולם הזה לצערנו. לא, אל תגזים. לא, אני אוהבת את רוני מאוד, אני מאוד פגועה ממנו. אתה יודע למה? רגע, אני פגועה. היא לא יכולה לדבר בשמו. רוני לא ידבר איתך. רוני לא רוצה שתבואי לשבעה. רוני, זה נכון? לא רוצה שאני אבוא לשבעה? אני באתי לכבד אותך, לא מעבר, אני לא באה בתחרות אליך, אני לא מחפשת להיות איתך. אני לא מחפש השקעה בר. חיפשתי לכבד אותך, באתי לכבד. רוני, וואי, היא הורסת לי את הקו מחשבה. אלינור, זה משהו, זה באמת... אי אפשר. אבל תעזבו אותו, הוא בחור טוב, רוני, אחלה רוני. בסדר.
רוני, אתה בא לסעדיה? בוא, אני מזמין. אתה מזמין אותו? בטח, למה לא? נראה לי הוא נרדם, הוא על הספה בטח. רוני? רוני, אתה בסדר? הוא נרדם. בוא לסעדיה, בוא. אולי צריך להדביק לו שם איזה פיליפינית או משהו. חיים שלי מראים. בסדר, נו. אני רוצה שתדעו שבאמת, לשים הכל בצד, יש פה אנשים עם מחלוקות, הכל טוב ויפה, אבל היום בערב אני אחשוף, אני לא יודע אם רוני מודע לזה, שלירז תורג'מן מאובחנת. אמא שלה ואחותה דיברו איתי על זה, ונתנו לי את המסמכים שהיא מאובחנת כסכיזופרנית, עם בעיה דו-קוטבית. ואני אשמיע את זה היום בלייב אצל שי. אני רוצה שנחזור לזה ונשמע עוד פעם את הטרלול הזה. רוני, מה קורה? ברוך השם. אתה ידעת שיש שם אבחונים על בעיית סכיזופרניה ובעיה דו-קוטבית אצל לירז, או שזה משהו שלא ידעת? מה אני צריך לעשות עם זה? מה צריך לעשות עם זה? כשהבחורה הזאת התקיפה את מצדה, היית צריך להבין שזה מתחיל בכוס מים, ואם לא תהיה תגובה, כנראה היא גם הייתה דוקרת אותו. כי מה שהיא עשתה באילת ובשארם א-שייח, אתה יודע שהיא גרה בשארם א-שייח, נכון? במצרים. לא, מאיפה אני צריך לדעת? אתה לא מכיר את העבר הבעייתי של לירז? בוא אני אספר לך משהו. אני, לא מעניין אותי העבר של האנשים. אני כל אדם, גם אתה, לוקח אותך כמושלם, וכל דבר שאתה עושה שהוא לא טוב בעיניי, אני מוריד לך טיפה 0.25%, 0.5%, ולפי זה אני מתנהל בחיים. הבנתי. אז ככה סתם שתדע, אתה מתעסק עם מישהי מאוד מאוד מסוכנת, אז אני בתור חבר צריך להזהיר אותך. מדובר במישהי סכיזופרנית, עם הפרעות דו-קוטביות, שאימא שלה סיפרה לי ונתנה לי מסמכים על הדברים האלה, ואני אראה אותם, אני אחשוף אותם היום בערב. אבל, ויש אבל, אני מבין שבך זה עוד לא פגע פיזית, אלא רק פיננסית. אני הייתי מזהיר אותך להתרחק, כי זה בסוף גם יפגע בך. ואני אשמיע את זה היום בערב, ואתה תראה ואתה תבין שכשלירז עשתה מעשה שוד באילת, אתה ידעת את זה או לא ידעת את זה? זה שלה, אני לא ידעתי את זה, וגם אני לא מאמין לזה. אני גם לא מאמין. אין בעיה, אז אנחנו היום נשמע בערב את כל העובדות על המעשה שוד שהיא עשתה באילת. על זה שהיא בסוף הפקירה את הבן זוג שלה והכניסה אותו לכלא על זה. ובנוסף אחרי כל זה, גם את הילדה הוא קיבל. זאת אומרת, גם על זה שהוא היה עבריין, בסוף קיבל תבינו כמה המצב שלה גרוע. אבל זה כבר משהו אחר, זה לא קשור אליך, רוני. אתה קודם כל תדאג לעצמך. מכיר אותה, מה שאמרת, לא יודעת, אין לך קליטה, אני לא. מה? אמרתי, היא גם אמרה שהוא היה מכה אותה. גבר שמכה אותה, בית משפט לא מחליט לתת לו לגדל את הילדה אם הוא מכה את האישה. נכון. אני לא מבין למה אנחנו צריכים להיכנס לציציות של אנשים. באמת אני לא מבין. אתה צודק. לא צריך להיכנס לציציות ולא לדבר על אנשים, ושכולם יהיו בריאים רק. רגע, הוא שאל שאלה. אז למה ורד ולירז נכנסו לחיים של הבת שלי, רוני? העלו אותה, דיברו עליה, גם עכשיו הם דיברו עליה. זה בסדר לדבר על הבת שלי, רוני? גרוע מאוד. אז יופי, מי שמדבר מקבל תגובות. מי שמדבר, אני לא אדבר על הילדה, אני לא כמוהם, אבל אני אדבר עליה. ואני אכנס לה לתוך התחתונים אם צריך. ואני אוציא בול שנכנס לה לתוך התחתונים, אני אוציא. אז גם לי מותר לדבר, היא חוצה גבולות, דברת על הילדים שלי, היא אמרה שהבן שלי א' סמך, הבת שלי ככה, הבן שלי נרקומן, מי היא בכלל? מי זאת לירז? וחבל שורד מושפעת ממנה, שפעת חזירים זאת ורד. כל מה שלירז אומרת, היא אומרת לאמן, כאילו היא חיילת ראשית, המפקד.
לפני שבוע ורד אוכלת הרבה חרא רק בגלל לירז. טוב, אני לא יכול עם הצעקות האלה, אני מצטער. לפני שבוע, היא סיפרה על זה שהיא גנבה לתחתונים, ועשתה לה ככה וככה, עכשיו היא החברה הכי טובה שלה. אבל זה שלהם, למה שאנחנו צריכים להתערב בזה? זה שלהם. זה לא שלהם. שהצופים שלהם ישפטו אותה, לא אנחנו. לא, אתה טועה. כי היא עשתה לי את זה עם אורית, ועכשיו היא עושה לי את זה עם ורד. גם אורית הייתה חברה טובה שלי, ששיחקה לי אותה. עכשיו ורד לא רוצה לדבר איתי בגלל לירז. למה? כי לירז רוצה כסף, היא ניסתה לסחוט אותי בכסף, היא אמרה לי שהיא רוצה 40,000 שקל, ואם אני לא משלם לה, והיא יודעת שיש לי כסף וככה וככה. אמרתי לה, לירז, את לא תראי ממני שקל גם. אתה יכול להראות לי התכתבות כזאת? מה התכתבות? זה היה פה בלייב, אני נודר נדר באור של העיניים של אמא שלי. היא אמרה לי, אם אני לא מקבל ממך 40,000 שקל, אתה איתי גמרת ותראה מה אני אעשה לך פה ברשת. ואמרתי, על מה, לירז? אני רוצה 40,000 שקל, אני יודעת שיש לך, אתה בא ממשפחה טובה, אני רוצה 40,000 שקל, עד אז לא לדבר איתי. נשבע לך באור עיניי. הנה, איבו היה שם. אתה רציני במה שאמרת עכשיו? אני נודר נדר באור עיניי. הנה, איבו אומר נכון, אני מאמינה לאיבו. עינב, אותך חיפשתי הרבה זמן. בואי נחסום אותך. מחשבה. נשבע בכל היקר לי. 40,000 שקל רצה את זה. סתם ממך 40,000 שקל? זה חדש. אני לא מאמין. אני נשבע לך, רוני, באמא שלי. לא שקרן, רוני. וגם רבית לא שקרן. רבית אומר דברי אמת. יש לו הרבה אמת לרבית. אין שום צחוק לא היה, ניר. נשבע לך. בדיוק, בוא, תעלה, בוא. בוא תעלה רק, תגיד את זה ותראה, איבו. בוא, אתה היית שם, אני זוכר שהיית שם. איבו היה שם, מילה. נשבע נודר נדר. הנה, הוא היה שם בלייב. שלום חיים שלנו, רוני. רוני, הלב שלי, רוני. הנה, הם באו אליו הביתה, אתם מבינים? עולה שתי חולות באמא שלי. צילי וגילי ביחד. אתם מבינים איזה חולות הם? הם באו אליו הביתה. צילי וגילי, הם באו הפתיעו אותו עכשיו, כי הם קיבלו טרלול פה ברשת. חסים וגילי. שם. זה 20 דקות יציאה. בוא, אתה היית שם, נכון, איבו? כן, בוא, היא אמרה את זה בלייב, מה, אנשים ראו, היה מלא צופים, היא אמרה, במקום לתבוע את רבית כאילו, שיביא לה 40,000, ישלח לה מחול, לא יודע איך הוא מהמשפחה פה. 40,000 שקל? כן. בבקשה. היא אמרה את זה בלייב, זה לא שאיזו שיחה פרטית. בבקשה. היא לא עשתה לאתי ביטים, היא לא עשתה לדניאל ביטים, היא לא באה לבית של אתי ופתחה לה את המקרר ואת הארון, תראו, והמקרר של אתי היה מלא, היא התייבשה. מטורף. 40,000 היא רצתה ממני, שתבינו. 40,000. איזה אנשים פסיכופטיים. תבינו שאם זה לא היה משנה להם, הם לא ילכו אותם, הם רצו אליו הביתה. ואני קורא באמת, מי שקרוב לרוני, שיתקשר עכשיו למשפחה שלו. אני עכשיו הולך להתקשר לילד השחר, שתגיד את זה לבת דודה שלו, והיא תעוף אליו עכשיו הביתה ותעיף אותה משם. עכשיו הם יעיפו אותה משם. זה לא מענייננו, רבית, הוא בן 60, הוא לא בן 10, הוא בן 60. עכשיו אני עושה את זה. אני עכשיו מתקשר למשפחה שלו, ואני אדאג להעיף אותם עכשיו. לא, את לא תישארי שם לירז. עכשיו אני מעיף אותך משם. בואי תראי. בואי תראי. يسعدك يا بسماوي والله شكرا بسماوي אני מת על זה אושרי אם המטוסים של בסמאווי היו בגלריה על חביב היינו סטיץ' איפה מי שפעם שעברה עשו לי סנייפים? איפה הם? מאיפה אני יודעת? יש לי הרתק על אנשים. אל תגידי את לא יודעת וואלה מאיפה אני יודעת איפה אנשים? מה אתה רוצה ממני? אני עכשיו פתחתי, השנייה הזאת. אמרתי לך מההתחלה. וואלק יסעד דינק יא בסמאווי וואלק כוח הבן אדם הזה כוח השם שלו זה כוח والله شكرا يا بسمة والله يرفع اسمك والله شكرا دوسة والله تدعى على كل قام دوسة سوا جاي احب عمي فايز كم نحن يا رب 25,000 יש לנו סיכוי ביבול יש לנו סיכוי אם הוא מתערב אני אעלה טופ 5 במשחק הזה
עוד אחד, למה? לא, עוד אחד, דידי, הכל טוב. אני יודע שיכנסו אצלך. מתי אלוהים יודע. לא עזבו את דידי. כמה דידי יש באפליקציה? תגביז ביבול. עזבו. איפה חוי הטלפון השני? תגביז, כל מי שפה הולך לצטות. איפה הטלפון השני? איפה הטלפון השני? בלי הטלפון השני על פאדי את. עמי אבל מדלת! אני גם רוצה לעלות בטלפון שני, חלאס, זהו. אין לי מה להפסיד כבר. מחר אני עולה בבגד ים בכלל. תגביז. תעלה בבגד ים, תרד לטופ 100. תרד לטופ 200.